יונה דניאל, אני רוצה להזמין את שולי רנד ואיתן בלוט. כל העולם, במה, וכולנו, רק שחקנים, נכנסים ויוצאים, נכנסים ויוצאים. וכל אחד מאיתנו משחק במהלך הזמן שבעה תפקידים שונים. בהתחלה, תינוק, מיילל, ופולט את הדייסה בזרועות אמו. אחריו, התלמיד העצלן, גורר את הילקוט. זוחל כחילזון בדיכאון לבית הספר. ואז הוא מאוהב. כולו משקשק, מצטמרר, שר שירי עצב. הוא מנסה למצוא רחמים בעיני העקרות של אהובתו המנותקת. ואז חייל מתאהב סופית בעצמו. איך פשוש מתאהב. מלטף את זיפי לחיו. מתנפח, גבר גבר, רוצה להראות לכולם כמה הוא גדול, אפילו במחיר חייו במלחמה. ואז לאט לאט הוא מתברגן. משכנתה, חגים, האישה, הילדים, קונה מינוי לתיאטרון, קרסו מתעגלת מבשר תרנגולות, והוא לובש ארשת חשיבות, הוא מדבר בקלישאות שכבר עבר זמנן ורק הוא לא קלט. בעלילה השישית הוא הופך לזקן רזה ומדדה, זוג משקפיים על האף, מספר בדיחות שלא מצחיקות אף אחד. קולו הסמכותי חוזר לצבוח כתינוק והוא שורק ומצפצף בכל צורה. מי לקח את הבקבוק החם שלי? בעלילה האחרונה חותמת את סיפורנו המוזר. ילדות שנייה ושכחה גמורה, לא שן, לא עין, טעם, כלום. אני רוצה להודות לשולי רנד ולאיתן בלום, ושיהיה לכם בהצלחה עם ההצגה שייקספיר, מה זה הדבר הזה, ונעבור לפרסומות.